בעזרת השם יסבורך, אנחנו רוצים להמשיך את הסדרה ולדבר על המויצי ואיך להפוך דבר שברכתו המויצי למזיינס. בואו נקדים כמה דברי שבח על עצם חשיבות הברוכס. כל עניין מזנותיו של האדם, אומר רב אביגדור מילר זצ"ל, הרי הוא מלא ניסים וחוכמה וחסד בלי גבול. בהלל הגודל, בתהילים קוף למד ווב, מזכירים 26 ניסים שהשם עשה לישראל ברוב חסדיו כי לעולם חסדו. והגדול שבהם, שעל שמו נקרא אותו מזמור הלל הגודל, הוא במה שמסיים בה הנותן לחם לכל בוסו. ואמרו חז"ל, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. אין הפירוש שקשה חס ושלום על, על הקדוש ברוך הוא ליתן פרנסה, או שקשה על אדם להתפרנס. הכוונה שהניסים, שישנם ניסים גדולים יותר או כפי שהיה ביציאת מצרים לתת פרנסה ומזון לאדם. כמו שמבואר בהגדה של פסח, קרקיעת ים סוף, היו 250 ניסים, וכן בכל מזונותיו של האדם, אומר רב אביגדור מילר זצ"ל, יש לכל הפחות 250 ניסים כלליים ופרטיים, עד אין מספר. ועל האדם האוכל להכיר בהתבוננות. והאופן שהוא מכיר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה לשם, על מזונויס, אבל כל הניסים הרבים שהקדוש ברוך הוא עושה, זה הברכה הראויה למויצי ומזוינס וכל הברכות שהוא מברך. ובפרט על המזונותיו, זאת אומרת על מה שהוא מקבל הזנה ומה שמקבל עיקר מזונות זה המויצי ומזוינס. בוא נתחיל בדף ד', אז יש סיכום דיני פת שבישלה או תגנה. והכלל הוא שהמויצי זה על עיסה שנאפתה בתנור ומברכים על זה המוציא לחם מן הארץ, וזה עיקר מזונו של האדם, לכן זה הברכה הכי עליונה. עכשיו, פת שאפו בתנור זה המויצי, וזה יש לזה שם המויצי, זה נשאר המויצי אפילו שפירה או פיררו את זה או תכנו את זה לחתיכות קטנות, אפילו שלא רואים שזה פת, כי תכנו את זה לגמרי, כמו קמח מצות, זה עדיין ברכתו המויצי, מכיוון שזה היה המויצי, ולא עשו שינוי מדי בשביל להפוך את זה לברכה אחרת. אני קורא לזה שינוי כימי, שצריך איזה שינוי מהותי, שיהפוך את המויצי למזוינס. אז ברגע שחל על זה שם המויצי, לא משנה אם תחנו את זה או פירורו את זה, פירור לחם, יש לזה את הברכה המקורית, המויצי, אפילו שזה רק פירור. וגם כן, קמח מצות, יש לזה המויצי לפי מנהג אשכנז שמברכים המויצי על מצות, לפי מנהג ספרד שמברכים מזונות על מצות, מכיוון שזה פריך, אז גם כן הקמח מצות יהיה מזונות. אבל לפי מנהג אשכנז, זה המויצי, מכיוון שזה היה המויצי וזה נשאר המויצי, וזה לא היה שינוי כימי, תהליך שמשנה במהותו את הלחם. וגם עם צנימים, אם שמו את זה עוד פעם בתנור, וזה נהיה קשה, זה לא משנה, זה היה המויצי, וגם כן לא עשו שינוי מהותי, ולכן זה נשאר המויצי. לכן צנימים, אם שמים פרוסת לחם בתנור, וזה נהיה קשה, זה נשאר להיות המויצי. אבל אם יש פעולה שמשנה את מהות הפת, אז יורדת הברכה מהמויצי למזוינס.
אנחנו נגיד הפעם את הכללים בשיעור הזה, ובשיעור הבא, בעזרת השם, נפרט יותר ההלכות למעשה ומקרים מסוימים שיוצאים מן הכללים האלו. אז יש שלושה סוגי שינוי שיכולים לשנות את הברכה. הסוג הראשון זה בישול. אם בישלו פת שחתכו את הפת לחתיכות פחותות מכזית, לקחו פת, פירו את זה או חתכו את זה לפחות מכזית, ואחר כך בישלו את זה בכלי ראשון על האש, הברכה של הפת הזה זה מזונות, מכיוון שיש כאן פעולת בישול בפחות מכזית. לדוגמה, קנדלח שעשויים מקמח מצות ומבשלים את זה בכלי ראשון. אפילו שזה נדבק אחר כך, אבל בעצם נדבק, מתייחסים לפני שנדבק, כל חתיכה זה פחות מכזית, ועכשיו מבשלים פחות מכזית בתוך כלי ראשון, אז כלי ראשון זאת אומרת שזה כלי מים על האש, ומבשלים את זה, אז זה נהפך מהמויצי למזוינס. וגם אם מפוררים מצה בתוך מרק שעומדת על האש, זה מזונות, מכיוון שזה בישול פחות מכזית. גיבול במשקה זה צורה שנייה שהופכים את המויצי למזוינס. זאת אומרת, אם לוקחים ומפררים את הלחם או את המצה לפירורים קטנים, ואחר כך לוקחים את הפירורים ומגבלים את זה יחד במשקה, זאת אומרת, עושים מזה עיסה, אז ועד שהתואר לחם נאבד מהפירורים, לא רואים פירורים פירורים, רואים עיסה בלי תואר לחם, אז זה השני התנאים שגיבל פחות מכזית של לחם עם משקה עד שזה איבד תואר לחם, גם כן ברכתם מזונות. ויש כל מיני פשטידות שמשתמשים עם חלות שמאבדים את זה, עושים מזה עיסה, ואנחנו נלמד בעזרת השם שבגלל זה ברכתו מזונות, בגלל שזה איבד את התואר לחם. אנחנו נלמד את זה בעזרת השם בשיעור הבא. הצורה השלישית שהופך המויצי למזוינס זה תיגון. עכשיו כאן בתיגון, לא כל תיגון הופך את זה למזונות. יש תיגון שוודאי הופך את זה למזונות, יש תיגון שוודאי לא הופך למזונות, ויש תיגון שזה ספק. תיגון שוודאי הופך את המויצי למזונות זה תיגן חתיכות פת פחותות מכזית בשמן עמוק, שיש הרבה שמן, כמו קרוטונים שתוגנו בשמן עמוק, ברכתם מזונות, בגלל שזה כמו בישו. התיגון הזה כמו בישו, כי זה שמן עמוק וזה פחות מכזית, זה נהפך למזונות, בגלל שיש שני התנאים האלה. מים בכלי ראשון ופחות מכזית לחם. אם תגנו את הפחות מכזית במחוות בלי שמן, כמו שרגילים לעשות בשביל בריאות, בלי שום שמן, אז שמה זה כמו אפייה. זה לא נקרא תיגון, זה נקרא אפייה. ו אפילו אם שמו טיפת שמן שלא יישרף, אבל זה לא נקרא שמן. והברכה זה המויצי, כמו שביארנו, שלחם נשאר לחם אם לא עשו שינוי מהותי בלחם הזה. אם תגנו את זה בשמן, שהשמן זה קצת שמן, זה לא טיפת שמן, זה קצת שמן, הקצת שמן הזה זה לא שמן עמוק, אבל זה שמן שמשנה משהו בטעם או בצבע שמוסיף
טעם או צבע לתבשיל, זה נקרא תיגון, שזה ספק, המויצי ספק מזונות. מצד אחד, זה לא שמן עמוק, אז אולי זה כמו אפייה שזה המויצי. מצד שני, זה כן משנה, זה כן פועל המשקה בתבשיל, אז אולי זה נהפך למזונות. אומר המשנה ברורה, במקרה הזה, ספק המויצי ספק מזונות, לכן יאכל את זה בתוך סעודה כדי לצאת ידי כל השיטות. אז הסיכום, שלמדנו שיש שלוש אופנים שאנחנו יכולים להפוך המויצי למזוינס, או בישול, וזה בישול בפחות מכזית, או גיבול במשקה, וכאן צריכים פירורים קטנים שמאבד את התואר לחם בגלל המשקה שמגבל את זה יחד, או תיגון, וכאן בתיגון, בשמן עמוק, זה ודאי מזונות, אם זה שמן עמוק פחות מכזית לחם, אם זה בלי שמן, אז זה ודאי המויצי, כי זה כמו אפייה, ואם זה קצת שמן, להוסיף קצת מראה או טעם, זה ספק, המויצי ספק מזונות.